קורה? כאן אוראל, ואני משחק עכשיו עם חברים שלי מהכיתה. כמו שאתם רואים זה איתי, חבר שלי מהכיתה. יאללה, היום אני רוצה להשיג מלא ומלא קרומטים וגם תוקונים וגם שחקנים, למה לא? יאללה, בוא נעשה מוכנים. חייבים לנצח את זה הפעם. איך בא לי את השחקנית החדשה. ויש לי רק 22 מהלומים, שזה טיפה. איתה, יאללה, איתה. יו, הורגים אותי. איי, אני מת. בוא נראה מה הוא יעשה. אשכרה הוא הרג. הוא עם קורנליוס, כן. לא מאמין. איי, טוב. מקום 5 זה סבבה. הוריד לי 2 גביעים, אבל בסדר. טוב, יאללה, בוא נשים מוכנים. אני חייב להשיג שחקן או סקין, זה גם טוב. סקין מכובד. יאללה. גריף עלינו. טוב, בוא נעיף פופקורן סתם. את הפופקורן הזה, בום. טוב, יש פה תיבה. בוא נעקוב אחרי איתי, למה לא? פשוט טוב. שנייה, נדפק לי. וואו. טוב, אני עליו, לא טוב לי. נכון, לא טוב לי, כן. טוב. הופה, לשחק מחדש. אולי אני אשים שחקן אחר עוד מעט. לופן ואני טוב, אבל אני רואה שאני עכשיו מפסיד איתו. 78 אוקיי, איתי, תגן עליי עד שאני... אוקיי, יאללה. בוא נלך אחריו. טוב, בוא נזרוק פופקורן, זה כיף לזרוק פשוט. בוא נראה אם זה יפוצץ צרור. טוב, בוא נחפש תיבות. איש עליי או שדמיינתי? לא, דמיינתי. בוא ניכנס לאמצע. עוד שזה די מסוכן ואני לא אוהב להיכנס. הופה. אני הורג אותה. יהיה טוב. אוקיי, תיק. ברור שנהרוג אותו, אני מקווה. מקום ראשון עכשיו. תשע גביעים ועליתי. כן, ועליתי. יאללה, שחק מחדש. בוא עכשיו נעשה רק לשחק מחדש, ואז יהיה לנו מלא גביעים ותוקונים. וקרומטים. יאללה, 100. יאללה. אוי, לא, מה זה? כמה קורנליוס יש פה? היה פה 2. טוב, בוא נראה. בגביעים. יש לי לפתוח, יש. בוא נראה מה אני פותח. 10 יהלומים. הופה. עכשיו יש לי 32 יהלומים. לבינתיים לא יבזבז. אולי אחרי זה אני אקנה משהו. אולי שחקן, משהו. כי אמרתי שאני חייב לצאת היום עם שחקן. או סקין. עם 100. אוקיי. בוא נזרוק פופקורן, סתם לכיף. ואיפה השחקנים? הופה. זה ג'סי? או... אוי, לא. אני לא כזה טוב.
איי, שלי. בואי נהרוג אותך. כי רק לא כיוונתי את עצמי. הופ, אוי לא! אין, אני גרוע רצח, באמת. אני חייב לשנות את השחקן. אני מעיף אותו, זהו. אני שונא את פן. בוא ניקח את האמת. מעניין. לולה מטורפת, אני טוב איתה, אני חושב. אני לא יודע אם לולה מישהו. גריף. לא, גריף, לא. לא, הוא מקרר אחרי. הוא טוב ממש. אני חייב לצאת עם דמות. או שאני פשוט אקנה. או שאני קונה שאני מקבל. מכוכבים או משהו. זהו, אני חייב. יש פה את ליאון, אני מקווה שאני יהרוג אותו, פשוט ליאון מטורף. איי, וואו, לא ליאון, מה זה? איך אני שונא שהורגים אותי? אופסי, לא עשיתי לשחק מחדש. אבל אני רואה שאני לא מצליח להשיג, אז לבינתיים אני קונה. ככה לפחות הרווחתי מהסרטון הזה. אני אקנה את בול. אין מה לעשות, אני אצטרך לקנות אותו. וקניתי את בול. איזה כיף, בול. יפה. בול הוא גם סביר. נשחק איתו, דווקא. בואו נשדרג אותו. דרוג. סבבה. בואו נשחק אותו. אני מקווה שאני אנצח איתו. כי אף פעם לבינתיים לא שיחקתי איתו. כאילו עכשיו זה הפעם הראשונה שלי. אוי! קשה. להגן עליי לבינתיים. וואו, מייזי, אני מת. שקרה, איתי שם את מייזי, שהיא אחת מהטובות. בום. מה? טוב, אני גרוע רצח. אני גרוע ברמות. בברול סטארס. איך אני גרוע? אני לא מאמין. אני תמיד הייתי מנצח או טוב כזה. אני תמיד התחבא. סתם. את האמת, אני לא יודע למה אני התחלתי להיות גרוע. בסרטון שעבר הייתי מטורף. הייתי טוב, לא מטורף. טוב. וכולה עבר כמה שעות, זה לא... אוקיי, אז מעכשיו אני פורש מברול סטארס. אני צודק. טוב, מקום שני מכובד. לא, זה מכובד ממש מקום שני. הנה, תשחק מחדש. לפחות קניתי את בול, ככה שזה אומר שהשגתי כבר דמות בסרטון הזה. בסרטון שעבר השגתי את פנג, כאילו קניתי אותו. ובהתחלה הראיתי לכם את השחקנים שלי. טוב, בואו נפרק פה את התיבות טיפה. תלך להרוג, אני אפרק את התיבות. אני אחפש, לך תהרוג. טוב, הוא הלך להרוג לבינתיים, כי הוא פשוט יותר טוב ממני. אז בגלל זה, אבל אני לבינתיים יישאר פה. יהרוג את השיחים. אוקיי. אוי, לא. פרנק. זה לא פרנק, מה קרה? אתה לא מצליח לרוץ אחריי. אוקיי. אתה כן מצליח לרוץ אחריי. יש לו את האולטי. לא טוב. אוי, לא, הרגו אותי. זה של תיק, אני מת. טוב, מקום שלישי. סבבה. זה לא גרוע.
וגם זה לא מצוין. קיבלתי 11 גביעים כאילו גם מקודם, ויש 8 קריאטים. מה זה, קיבלתי משהו? וואו, קיבלתי משהו. לא, זה בוא. טוב, בוא נשחק עם קארל. האמת, עם קארל אני די סבבה. אני מקווה שאני אנצח איתו. שמור עליי איתי, בינתיים עד שזה ייכנס אליי. בסדר. אוקיי, יש פה תיבה, אני אפרק אותה. בום. עוד שאני אהרוג אותה. בום, מתה. לא? עוד לא. איך אני אוהב להרוג את זה? לפרק את זה? הופה. טוב. בינתיים בוא נלך מפה. איתי קינג. טעו בשם. אני חושב שהבן אדם שרשם טיפה טעה בשם. אבל בסדר, לא נורא. אנשים טועים בחיים. הכל בסדר, נוותר. וואו, מת. טוב, טוב, טוב. איב הזאת מטורפת. או שזה מטורף את האמת. אוקיי, אנחנו חייבים או מקום שני. או מקום. לא הרגתי שחקן אחד בינתיים. את האמת הוא הרג הכל. הוא הורג את כולם. לא הרגתי אחד, אפילו אני אראה לכם. אני הרגתי 0, הוא הרג 5. מה עשיתי? טוב, אני אעשה לשחק מחדש. עוד מעט אני אעצור את הסרטון בגלל שיש לי כאילו, אם אני עושה את הסרטון יותר מדי ארוך, אז אני לא יכול לעשות אותו. אז אני עוד מעט אעצור את הסרטון, ואז אתם תראו מסך שחור. בסדר, יאללה, אחרי המשחק הזה אני פשוט עוצר את הסרטון. כמה משחקים עשינו? 5? אם זה 5, איתי תרסס על הרצפה. אוקיי, זה לא 5, אבל גם אם זה 5, לא. כמה שזה יכול להיות. טוב, אני אנסה לפרק. וואו, אין סיכוי. אין לי סיכוי. מה טעיתי לעצמי? מה חשבתי לעצמי? טוב, אז עוד שנייה אני אסיים.